כמעט 15 יום יש לכם? שנה הבאה תיתה מה עוד? ממשיכה? זהו, תודה רבה למימי. מימה. לאן צריכה ללכת? לא, יש להם עוד כמה שיעורים, לא אחרי זה אני חושב. השיעורים שלנו נגמרו לפני 9:30 שעתיים. זהו, תודה רבה לאחרון חביב. תודה רבה גם ליפעת, לא המדריכה, יפעת המורה, ששיתפה פעולה. את עלית בסוף, גברת, אני לא ראיתי אותך. ואחרון חביב, כמובן אשר, יש לה להגיד לו תודה רבה כשאתם יורדים. לא לוותר. שיהיה לכם המשך סוף שנה נעים, תנצלו כל רגע, תהנו ותצאו לחופשה ותחזרו בשלום בשנה הבאה. בתור כיתה ו', לא יאומן. גדלתם בשנה. שלמה, רוצה להגיד שלום? יודעים להגיד שלום. שלום, מה שלומכם ילדים? הכל בסדר? שנה הבאה אני הולך לכיתה... נו בוא, אז אני אוהב ספר. אבל אתה יכול לקרוא פה? כן, אני מתארת את זה. למי אני אומר שלום? לכמה אנשים שאני... בסדר, אני יכול לעשות את זה טוב. אני בתור רק מורה תמר. אם אתה רוצה... חוזרים מהטיול, אני מאוד עייף. אליה, מה זה הגרמניה? שר מצלם את הדרך. תסתכל עליי. עוד את רופאידים? בא לי עוד סודה, שתיתי סודה, אני רוצה לעשות סודה. שתיתי סודה ואני רוצה עוד סודה ואין לי כרגע סודה ואני לא יודע מה לעשות. שתית שם סם? כן, שתיתי מים. חבל שלא לקחתי לי. נחם מערה, על שם איזה מערה, איזה מערה יש שם? איך הוא בכלל לבחורה הזה של... איך קוראים לחברה בכיסא האחרון שם? כן, תרים את היד. כן. טוב, לא בסדר. אוקיי, אז אנחנו היינו בנחל מערה, על שם מערת התאומים שם, שלצערנו לא ניתן להיכנס עקב בעיות שכאלה. והיינו שם על המקדשה, שגם כנראה שנהנתם מאוד. ומשם בעצם עלינו למעלה פה להרי יהודה. אנחנו נמצאים פה ממש באזור שהוא ככה ממשיך ישר, נגיע דוך לאיזה עיר, לעיר הבירה שלנו. ירושלים,
לבית חולים שם, לאזור הזה. והיינו פה במערה, איך קוראים למערה הזאת? נטיפים. איך קוראים למשהו יורד מלמעלה? איך קוראים לו? משהו נטיף. ולמשהו מלמטה שהוא פוגש אותו? זקיף, תודה רבה. כי הוא מצפצף, בדיוק, אחד מצפצף, אחד צפצף. זה זקיף ונטיף. מאמן. זהו, אנחנו עברנו את המחצבה, עכשיו יש בערך שעה נסיעה. נסיעה טובה. לצערכם, וגם לצערנו, איציק ואני יורדים בדרך. אבל אנחנו מסתמכים עליכם, והיה לנו ממש כיף. תודה רבה לכם. נסיעה טובה, ברכה והצלחה. מי פה לא בפלאפון רוצה לדעת? שיצביע? כולם פה. אף אחד לא בפלאפון? לא יכול להיות. כולם. טוב, אז אני רוצה להגיד לכל החמודים A3. עוד 56 דקות מגיעים הביתה. מקסימים. אז מגיע לכם מחיאות כפיים, אתם יכולים למחוא כפיים לעצמכם. גלשתם כמו שצריך, נהניתם מכל רגע. יפה. אני נשאר אותו מקום. לא. תודה רבה להורים המקסימים שליוו אותנו. אופיר, נכון? אילן, למה אופיר? עשיתי את האחד הכי טוב מבטיח. היה גם אופיר. נעלמו לי עוד כמה הורים, יש פה עוד כמה הורים. טיול שנתי מירושלים. אז הוא באוטו, תוריד את אז הוא באוטו. שעה 3? חזרתי ואנחנו כאן. שאני נעלם וחוזר, וגם אנחנו במקום אחר. טוב, זה היה כיף לראות אתכם. ביי.